שאלה 13, מבחינת זיהוי, תכונות מספרים. איך רואים את זה? מה יכול להיות? שני מספרים שלמים וחיוביים, כל הרמזים שצריך אותם. אוקיי? גם יש פה מתחלק. מתחלק, תכונות חלוקה. אוקיי, איזה זיהוי. ואיזה סיווג. חלוקה. איך ממשיכים הלאה? יש לנו פה ביטוי אלגברי. A הוא X בשישית. אם אני אפתח פה את החזקה הזאת, בעצם X כפול X כפול X כפול עצמו, שש פעמים. כמובן, אתם לא צריכים לרשום את זה בזמן הבחינה, אבל זה דוגמה להמחשה. אין עוד איברים חדשים נוספים שמרכיבים את A. הוא התחלק ב-X בוודאות. מעבר לכך, שורה שנייה אומרת לי שהמספר הכי קטן שאני יכול לחלק בו את A הוא X. כלומר, X עצמו לא ניתן לפרק אותו לעוד חלקים. זה כמו בפיזיקה, אטום. אטום לא ניתן לפרק אותו לעוד חלקים, לפחות זה מה שידעו לפני הפיזיקה הגרעינית. אז אם את X אני לא יכול לפרק יותר, זה בעצם מספר שלא ניתן לפרק אותו לעוד מספרים במכפלה, חוץ מאחד ועצמו. יש הגדרה כזאת. זה הגדרה למספר ראשוני. X הוא מספר ראשוני. כי לא ניתן לפרק אותו לעוד מספרים חוץ מעצמו ואחד. אם לא ניתן לעשות זאת, נחפש בתשובות מספר ראשוני, כי X חייב להיות מספר ראשוני, ומה הוא יכול להיות? 64 הוא לא ראשוני, זה חזקה של 2, 26 גם הוא זוגי, ו9 הוא 3 כפול 3. 1, 2 ו-4 הן תשובות שאינן ראשוניות, 17 לעומת זאת הוא כן מספר ראשוני, והוא התשובה הנכונה.